מה קורה חברים, היום נשחק GTIV עם איילון. אז תפיע מענה. אני ראיתי אבל לא יודע שאפשר להיכנס ככה. זה ימני. כן, כבר היא פועלת, אבל זה איך נעים. ימני. מאחוריך, מאחוריך. כן, ככה. שמאלה, כן, שמאלה. ישר, ישר. כן, אני אומר לי על זה, כאילו. אני לא אוהב לך. שמאלה. ישר, ישר. שמאלה, שמאלה. ימינה, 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 ימינה. ימינה. Hola. Misa. No, ya, no. No, no, viene.
כבר מהירות. אני לא אוהב אותך. מה, מה קרה? מה זהו? עד כאן להיום, אז ניפגש בסרטון הבא.